אחרי שהתחלנו להבין את מימדי הפשע המיני שהתרחש בזמן טבח 7 באוקטובר, הגיע הזמן לפזר את מסך הערפל ולפגוש את מי שעומד מאחורי אחד הנושאים שכואבים לכולנו עמוק בפנים. ספר לי קודם כל אולי על המעבר הזה בין יחידה שמתעסקת במשהו שהוא מאוד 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 ספציפי, והמעבר למשהו שהוא גם מאוד כללי, אבל גם מאוד מאוד שונה. יחידה 105 במהות שלה מתעסקת בעבירות של עבירות מין, עבירות מין קשות, והעבודה עצמה ביחידה 105 היא עבודה סופר רגישה. עבודה סופר רגישה שאנחנו צריכים להתעסק בהרבה הרבה פרטים קטנים ולהיות מאוד מאוד רגישים. ומהשביעי לעשירי בעצם אנחנו מתעסקים בעבודה שהיא סופר רגישה. אז יש איזשהו מקום ממשק במעבר הזה שהוא לא כל כך זר לנו, ומבחינת הרגישות שאנחנו צריכים להפגין. כאן הכל קורה, לכאן הפניות האלו מגיעות כתלונה עמומה שבחדרי חדרים מתבררת בדרך כלל כעוד מקרה קשה ומורכב, כמו כל הימים האלו של המלחמה. באירוע של השביעי העשירי, כל העמדות כאן היו מלאות ועוד, פתחנו עוד איזשהו מתחם בקומה למעלה, שבו בעצם יישו את כל העמדות. ספר לי על התקופה הזאת מאז השביעי לעשירי, איך אתם? אני מניח שזה תפס אותנו כמו שזה תפס את כל עם ישראל. האלם והתאדמה, שבאירוע כזה אף אחד לא באמת היה מוכן לאירוע כמו שחווינו בשביעי לעשירי, אבל אני חושב שבנסיבות העניין די מהר לקחנו את עצמנו בידיים, הקמנו כאן את מוקד 105 שבעצם נתן מענה לכל המשפחות ולכל החברים של נעדרים. זה נכון, מצד אחד זו המחלקה שמתעסקת בעבירות מין, ומצד שני המימדים, העדויות הם בקנה מידה שלא מכירים כאן. בעיקר היה שם המון פיצי ירי, גם ירי ממוקד באזור אברמין לגברים, זה ראינו את זה הרבה. העדות הזאת היא אחת מיני רבות. העדויות בחלקן הגדול מגיעות מכוחות ההצלה שהגיעו אל הזירות בקיבוצים ובמסיבת נובה. אחדים מעידים כי ראו אונס בעצמם. הפרקטיקה של חמאס כבר ידועה. מי שנאנס או נאנסה, יירצח. בעבירות מין ספציפית, העדויות מתגלות והראיות מתגלות בחלוף הזמן. אני לוקח זמן לקורבן, לעכל את הדברים, לאבד אותם אצלו, לעשות איזשהו תיקון נפשי שלו, פנימי, ורק אז יש איזשהו שלב שהוא מוכן לבוא ולתת את העדות ולספר ולשתף את מה שהוא עבר. ספר לי קצת איך אתם עוד אוספים עדויות מבחוץ. אנחנו פונים לכל מי שאנחנו מכירים וכל מי שאנחנו יודעים, שחווה את האירוע של השביל העשירי, הוא יודע איזשהו פרט מידע על השביל העשירי, וישנם מקרים שאנחנו מגלים מישהו במסגרת המעקב שלנו אחרי מדיה גלויה, רואים מישהו שהתראיין בתקשורת וסיפר איזשהו סיפור שהוא חשוב לנו למלאכת איסוף הראיות, ואנחנו פונים אותו בן אדם. איך אתה הולך לישון בלילה? באמת באמת משתדלים א' לעשות את ההבחנה ולנסות לעשות את הניתוק בין העבודה לבין זה שאתה חוזר הביתה לילדים שלך, שזה דבר שהוא לא פשוט. ודבר שני, כל שוטר שצריך פה איזשהו סיוע נפשי לדבר עם מישהו, איזושהי מעטפת, יש לנו את הכלים, יש לנו את היכולת לתת אותם לשוטרים. הערב הזה אנחנו ביקשנו לחשוף את מה שקורה בתוך החדרים הסגורים כאן באחת היחידות המובחרות במשטרת ישראל, אבל להם כאן יש מטרה אחרת. חשוב לנו מאוד להעביר שיחידה 105 נמצאת כאן ומחכה לכל הגיבורים והגיבורות ששרדו את השביעי לעשירי ויש להם משהו לבוא ולספר לנו. אנחנו יודעים לקבל אתכם פה, אנחנו יודעים לעטוף אתכם כאן, לתת לכם באמת את המקום שלכם בצורה הכי מוגנת שיש, בצורה הכי חופשית שיש, לבוא ולשתף אותנו בכל מה שאתם יודעים, ואנחנו נשמח לקבל אתכם אצלנו.